L'chaim Eden, L'chaim Eden. De Welt fragt, in Azam Matzev, wo tanzt man? Und das fragen Eden, wo sie es nicht gehe. Der Tate fühlt sich nicht gut, ist wo tanzt man? Ist Porsche der Bachsidim tanzt man, weil er mir weint nicht. Und man ist mantig din ihm durch Simche, und man ist Peritz Geder von Simche, durch Simche. Und der Vater hat uns Maschilus gesagt, und wir sollen tanzen heint im Yirt Hashem, bis Elfa Segel. Wir wollen aber sagen, wir wollen aber sagen, als der Matzev ist das auch, was wir darf sagen, Tilim, und wir darf mal besein in alle Unionen von Tere, Philo und Zdoko. Und wir darf tanzen, weil wir darf beten bei den Mäbischen, und wir soll mantig sein alle Unionen, und wir soll Peret sein dem Geder und alles durch Simche. Und soll der Ebischter helfen, als der Rebbe soll sein gesund, und nicht nur wie Doktor ihm sagen, as there is every chance for recovery and there is very good prospects for recovery and for a complete recovery. Das ist auf Toch, auf Später. Jeden will, als der Rebbe soll sein, heimgesund. Und Bereshis Bola meint, das sind die ersten zwei Welten in Tere. Was meint, als die erste Sache, darf der Rebbe sein gesund. Das sind die ersten zwei Welten in Tere, wie jedoch, Pirushahu, L'chaim, L'chaim. Wir haben hier einen Gast von Eretz HaKedesh und wir wollen beten sagen ein paar Wörter und es ist ein echt da sehr, sehr wichtige Takones von der Gutes Chabad, was wir wird lernen im Yirt Hashem, Elfa Segel. Wir wollen beten ein Lob von Eretz HaKedesh sagen ein paar Wörter. Rav Nachomovski von Cholon. כבוד המנחה, קהל קדוש, תלמיד איתם חתמימים, האורחים, הרבנים, היושבים כאן. אם אנחנו שמים לב היום לעניין של תירה, רואים שמאמר שמלמד אותנו הרב החוסיד אליהו כהן שליטה בשם הרבה נושא של אמונה להסביר בטוב טעם איך שלכל יהודי יש אמונה לכאורה הדבר הזה מאוד פשוט ולכאורה כולנו יודעים את זה אבל יש עניין יש אמונה ויש אמונה אמונה אמיתית יש אחרי התולדות אם היהודי מאמין הרי עם האמונה הזו יש פירות נולד אמונה הדברים בשטח משתנים אבל החוכמה היא להאמין אנחנו יודעים את הסיפור עם הבעל שם טוב שאמר לתלמידים נו יש לכם ביטחון יש לכם אמונה אמרו כן אתם רוצים מים? תתחילו לחשוב, תתחילו להאמין. התלמידים לא השיגו מים. הבעל שם טוב העמיק, והנה בא גוי ושואל מי רוצה מים. אמונה אמיתית זה צריכה להביא תולדות. ואנחנו כעת נמצאים במצב לחזק את האמונה שלנו, גם במצב שלכאורה ההיגיון אחרת, אבל האמונה הפנימית קובעת. שהדברים הם למעשה ילכו ויגברו. אני רוצה להזכיר כאן, לעניות דעתי, הנושא של אמונה היום הוא נושא פרובלמטי גם בארץ ישראל וגם בין היהודים שעולים מרוסיה. ולכן אין פלא שהיום הרבי שליטה כוח צח אין אמונה, כי כשיהודי בא בגיל 70 לעשות ברית מילה, הוא לא יודע למה, אבל זה האמונה שמתלמלה מטעם דוודס. אם כן, זה עניין של תירה, ועניין של תפילה, ידוע, תפילה שבאה מהלב, היא שוברת כל החומות, וכל אחד, אני זוכר את הרב שלום חיים,
זכר צדיק לברכה, הרי לימד אותנו בתומכי תמימים, תיקחו פסוק אחד, דף אחד מהתפילה, והדף הזה שתתפללו מכל הלב. בעניין של צדקה, הרי שאנחנו מצווים לא רק לעשות את הצדק, את הצדק לרדוף, ולא רק בגשמיות, גם ברוחניות, לפנות ליהודי. האם אתה היום הבנת את מה שאמר הרבי שליטה? האם היום אתה הבנת משהו שיש ברמב״ם? אולי אני צריך להסביר לך ולראות את האחדות השלמה כאשר אנחנו נמצאים בחיבור של הפרשיות, ויקהל פקודי ביחד, ביחד עם כלל ישראל, עומד ועומד. לחיים, לחיים. Hätte mir manchmal da weiter mit dem Tanzen, aber gewollt nur sagen, ein paar Wörter, so jesch mir po hayom, Yehudi, Yehudim, se natnu et ha mimun la ha erev, ha shemot heim, Pinto, shemot vi mishpachot, Pinto, Daniel, Baluka Peretz, Ben Atar, Chaim, vem natnu et ha erev, et ha mimun la ha erev, bishvil, פשוט בשביל הרבה שיהיה לו רפואה שלמה וקרבה בכל הפרטים ופרטי פרטים בשלמות מיד ממש. מאחלים גם למשפחות שיהיה להם נחת ושיוכלו לעשות מצוות ולהמשיך בעניינים כאלו וכן לכולנו. ועכשיו נגיד עוד פעם שיהיה רפואה שלמה להרבה שליטה בכל הפרטים, ושנזכה שנוכל לשמוע מיד ממש מהרבה בעצמו עניינים והוראות איך להמשיך, ושיתגלה ביולכנו קוממיות לארצנו בגולה אמיתית והשלמה מיד ממש. לחיים, לחיים.